אני מאוד מודה ולכל החברה על הסיור. אומנם זה היה סיור קצר, אבל זה די מספיק בשביל להבין שאתם מתעסקים ממש בהצלת חיים. כשאנחנו יודעים שהדבר החשוב ביותר בהצלת חיים זה הזמן ההגעה, אין ספק שאתם עם כל הטכנולוגיה ועם כל הציוד ועם כל המתנדבים שעושים בכל הארץ, אתם מצילי החיים. למדתי כאן את הדברים הטובים שאתם עושים, אבל גם את הבעיות שאתם מתמודדים ביחד. אין ספק שזה דבר בלתי נתפס להבנה איך אנחנו, הכנסת, מדינת ישראל, לא חוטפת אתכם למעשה ונותנת לכם את כל הסיוע שאפשר, אם זה במידע, אם זה בדברים אחרים, כדי שתוכלו לבצע את המשימה. חבל ששיקולים של שליטה או שיקולים אחרים משחקים במקום הצלת חיים. אני בעזרת השם מהסיור הזה למדתי שאנחנו צריכים להתאחד אישי הציבור מכל החוגים ומכל המפלגות ולעשות את כל מה שאפשר כדי לתת למתנדבים הללו, שדרך אגב מייצגים את כל העם. כל כך שמחתי לראות כאן מתנדבים יהודים שאינם יהודים, חרדים, חילונים, אשכנזים, ספרדים, כולם נמצאים כאן, וזה ארגון יוצא מן הכלל שצריכים לתת לו את מלוא העזרה. אני בלי נדר בעזרת השם אעשה הכל כמה שאני יכול, אני וחבריי ואחרים, כדי שאתם תקבלו את מלוא העזרה שאפשר להיות מהממשלה, מהכנסת, שתוכלו לעבוד למעשה. זה מה שאתם מבקשים, להציל חיים. וכל המציל נפש אחד, רואים את זה כאן כל דקה, וחבל שזה לא מתבצע. אנחנו בעזרת השם נעזור כמה שאפשר. חזקו וימצאו בעזרת השם, תמשיכו לעשות את זה. תודה רבה רבה. רצו לעבור.